ערב טוב חברים, בהדרכה הקצרה הזאת אני רוצה לעבור איתכם על איזשהו משהו שייתן לכם בוסט מאוד חזק לאתרים, ואנחנו נתחיל בעצם ברעיון. כשמישהו מחפש היום בגוגל איזשהו מוצר, נגיד שהוא מחפש, לא יודע מה, שקדים אורגניים. אוקיי, שהוא מחפש שקדים אורגניים, במקרה יש פה את משק זינגר, יש פה את צלצלה, שוב משק זינגר, בעצם לקוחות של סליו מרקט, ומה שקורה זה שבעצם בתוצאת חיפוש שאתם רואים יש כמה חלקים, יש בעצם את הכותרת השיווקית הזאת, יש את התוכן השיווקי הזה, וזה מאוד חשוב שיהיה שליטה עליהם. עכשיו, להיות יצירתי ולכתוב טקסט כל פעם מחדש על תוכן זה דבר שמצריך הרבה זמן. כשאני נכנס לתוך המוצר, יש לי פה גם מקום שאני צריך לכתוב בו תכנים. לכתוב תוכן זה דבר שלוקח המון זמן, ושיהיה מדויק ושיווקי, ושאולי יהיה בו גם ערכים תזונתיים וכל מיני כאלה. בהדרכה קצרה אני הולך להראות לכם איך פתרנו לכם את הבעיה הזאת. למעשה אתם יכולים לכתוב תכנים שהם מבוססים AI, מי שלא יודע מה זה AI זה נקרא Artificial Intelligence, למעשה זה משהו שהיום אתם יכולים לשמוע הרבה על ChatGPT, גוגל ג'ימיני ועוד המון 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 כלים, מי-ג'רני שעושה תמונות. בסופו של דבר ה-AI לאט לאט הולך ותופס חלק ניכר בחיים שלנו, ואחת הסיבות זה שהוא חוסך לנו בעיקר זמן והמון משאבים. סליו מרקט התחלנו בעצם לפתח כל מיני כלים שהם מבוססי AI, הכלי הראשון שאנחנו בעצם מטפלים בו זה כל מה שקשור לקידום ושיווק אורגני. אז איך אנחנו עושים את זה? לקחתי פה אתר אחד לדוגמה, אנחנו הולכים לייצר שני תכנים, קודם כל צריך לשים לב שיצטרף לכם פה אייקון שנקרא AI. אם אני רוצה לכתוב AI, תוכן AI על נגיד המוצר הזה, אני יכול ללחוץ על הכפתור AI, ולמעשה הוא יפתח לי את החלון, ובחלון הזה אני יכול לעשות את הפעולה שהיא פר מוצר אחד. אם אני רוצה לעשות את אותה פעולה על עד 50 מוצרים, כלומר 50 מוצרים לכתוב להם תכנים, אז אני למעשה מסמן אותם בצ'קבוקס, אני למשל אקח את שני המוצרים האלה. עכשיו, לאיזה מוצרים זה מאוד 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 יכול להתאים, ולאיזה מוצרים אולי קצת פחות, אוקיי? אם המוצר שלי הוא איזשהו מוצר שהוא של מפעל מסוים, מוצר מזווה לצורך העניין, אז מן הסתם לגוגל יש הרבה מה להגיד על המוצר הזה, הוא יודע גם להביא לי בדיוק יחסית גבוה את כל מה שקשור לערכים תזונתיים וכדומה. אם למוצר שלי קוראים תפוח, זה לא שהוא לא ייתן לי תוכן, אבל בוא נגיד שיש הרבה פחות מה לכתוב על תפוח מאשר על מוצר מדף. לכן אני בחרתי פה בשביל ההדגמה בשני מוצרים שהם מוצרי מדף. אחד היתרונות שגם בחרתי בהם זה שיש להם גם מותג, ויש לנו פה בעצם דרך גם להכניס את התכנים של המותג בתוך התוכן שנוצר. אז איך אנחנו עושים את זה? אני מסמן כאן את שני המוצרים האלה, פסטה טלטל, יש לי פה גם, אני רואה שיש לי פה איזשהו מותג, כאן יש לי איזשהו מוצר וכאן יש לי מותג, סימנתי את שניהם ב-V, באותה מידה יכלתי עכשיו לבחור עד 50 מוצרים, כאן יש לי אפשרויות, ופה יש לכם דבר חדש שנקרא סליו AI Studio. ברגע שלוחצים עליו, נפתח לכם חלון כזה. עכשיו, שלושת הדברים שכרגע אנחנו נותנים לתוכן שהם הכי חשובים לקידום, זה הכותרת גוגל, התיאור של לגוגל, מה שהראיתי לכם בהתחלה, ותיאור המוצר שזה בעצם התוכן. אנחנו כרגע נעשה ניסיון על SEO, כותרת שהיא כותרת יחסית קצרה, כאן יש לי תבנית תוכן, האם אני רוצה את זה, זה מה שנקרא בשפה המקצועית ב-AI, זה נקרא פרומפט, מאחורי כל דבר כזה יש פה איזשהו פרומפט, פרומפט הוא בעצם איזושהי הוראה שמבקשת מה-AI, משהו מאוד מאוד ספציפי לכתוב. למשל אם אני אבחר עכשיו כותרת SEO שיווקית, שהיא גם תכלול את שם המותג, במידה ויש לי שם המותג, ולכותרת, אני לוחץ על צור תוכן, בחרתי כאן שני מוצרים, והערכה שזה יעלה עד 4 קרדיטים, זה יעלה הרבה פחות, אבל
כדי שתדעו שבעצם המוצר הזה משתמש בקרדיטים שלכם. כרגע שקרדיט שווה 5 אגורות לצורך העניין, שזה לכל הדעות שווה לכם הרבה זמן של מחשבה על כתיבה של תוכן. אנחנו לוחצים על צור תוכן, כאן הוא בעצם מייצר לי את המוצרים. אתם רואים, יש לי פה חדש. חדש זה אומר שלא יצרתי מעולם תוכן לזה, הוא עדיין לא מכניס את זה לתוך המערכת. אפשר לייצר תוכן בשנית אם לא מוצא חן בעיניי, אפשר גם לערוך אותו ידנית. למשל, בוא נקרא קודם כל את התוכן. פה יש לי מוצר שנקרא פסטה טלטל, פסטה טלטל איכותית, הטעם המושלם לכל ארוחה. שימו לב שהכותרת הזאת, כשמישהו מוצא מוצר כזה בגוגל, הרבה יותר מושכת אותו ללחוץ על זה, כי יש פה משהו שנותן לו איזושהי תחושה יותר טובה. הטעם המושלם לכל ארוחה. רביעיית תומר, נתחי טונה בהירה משובחים במי מלח. אוקיי, שימו לב לשפה, שפה שהופכת את זה למשהו שהוא יותר שיווקי, יותר מושך, וזאת המטרה שלכם חברים, לייצר תוכן שמנוע חיפוש אוהב, שלקוחות אוהבים, וכמובן כמה שפחות זמן להשקיע בזה, זה בדיוק המוצר. אנחנו נחזור אחורה. קודם כל, אם אני רוצה לעדכן משהו, נגיד שמשהו פה לא מסתדר לי, אני לא רוצה עוד פעם לייצר את זה, ברגע שתלחצו עריכה, ייפתח לכם חלון שמאפשר לכם לעשות עדכון לתוך התוכן הזה, ולשמור. זה דבר אחד. אפשר גם להגיד למערכת צור שנית, אפשר גם לסמן את כל מה שאני רוצה וללחוץ על צור שוב. ברגע שסיימתי את זה לא נשמר עדיין בתוך המערכת, ברגע שאני לוחץ שמור מסומנים למוצרים, רק ברגע זה הנתונים שייצרתי פה יישמרו ישירות לתוך המוצר. בואו ננסה עוד משהו, נעשה חזור. עכשיו אני לא רוצה כותרת SEO, אני רוצה תיאור מוצר. בתיאור מוצר יש לכם פה כמה פרומפטים. הפרומפט המומלץ שהוא תלוי במוצרים שאתם בוחרים, אבל תוכן למוצר משולב תקציר, תוכן למוצר שהוא בעצם תקציר משולב מרכיבים וטבלת ערכים תזונתיים. זה משהו שבהחלט מעניין אותי, ערכים תזונתיים. אני יודע שלוקח הרבה זמן לכתוב את זה, ולכן זה משהו שיכול מאוד לעזור לכם. בואו ננסה את זה. אני עושה צור תוכן. שוב אני אבחר את זה. תוכן למוצר. שימו לב, כאן עדיין התוכן הזה נוצר, אבל בואו בינתיים נבחן את מה שהוא עשה עבורי. יש לי פה תוכן, אני לוחץ ארוך. שימו לב איזה יופי של תוכן. תיזהרו מהטלטלים האלה, מאוד שיווקי בשביל זה. רג'ה מציגה את פסטת הטלטל, המפתח שלה, מנה שיש לה 500 גרם, מושלמת לפינוק. הפסטה שלנו עשויה מסולת אמיתית. שימו לב איזה תוכן יפהפה. כמובן, מומלץ לקרוא את התוכן, אל תיתנו ל-AI לייצר עבורכם את התוכן בלי לעבור עליו. כאן יש לנו רכיבים עיקריים, סולת מחיטת דורום, מגיע לכם פסטה יוצאת דופן לא פחות, כאן יש לכם כל מיני דברים, היתרונות של המוצר, מתבשלת במהירות, אידיאלית למגוון רטבים, מושלת לסלטים, ואז יש לנו פה גם טבלת ערכים שהיא ל-100 גרם, רכיב תזונתי, קלוריות, שומן, כל הדברים שבעצם הופכים את המוצר שלכם למוצר הרבה יותר טוב. ולמה זה חשוב התוכן הזה? אני עוד פעם אחזור לנקודה מאוד חשובה. אם עכשיו גוגל מוצא 100 אתרים שמוכרים את אותה פסטה, הוא תמיד ייתן דירוג טוב יותר לזאת שיש לה תוכן ארוך יותר. אני כבר אגלה לכם סוד, רוב הלקוחות יודעים להעלות מוצר, יודעים להעלות תמונה, והם בערך מתעייפים בשלב הזה. אתם לא הולכים להתעייף בשלב הזה, כי המערכת שלכם מייצרת ב-AI, מייצרת לכם תוכן הרבה יותר איכותי, בגלל האורך שלו, בגלל ההשקעה כביכול שלכם, אתם נתפסים כבר ב-level גבוה יותר, ולכן גוגל מן הסתם, אם במוצר כזה שהמון מוכרים אותו, אם הייתם נמצאים בדף שני או בדף שלישי או בדף ראשון למטה, זה מבטיח לכם, שמגדיל לכם את הסיכויים, להופיע בתוצאות גבוהות יותר. ועד כאן אני מקווה שתשתמשו בכלי הזה, זה כלי שהוא מאוד מאוד מתקדם, ויכול לעשות לכם רק טוב לאתר.
בהצלחה.